ברוכים הבאים למושב שעוסק בממשקים ואנשים ובחיבור בין השניים. ניסיתי למצוא כמה מאפיינים שיכולים להגדיר את המושב הזה, והדבר הראשון שככה די קפץ לי לעין היה שהכותבים הראשונים של כל המאמרים האלה בעצם כותבות, נשים, אז אני חושב שזה... וככה שאלה מעניינת בכלל, האם, מה המקום של נשים בעולם, גם האקדמי וגם הפרקטי של HCI, User Experience, והתחושה שלי שהוא באופן יחסי הרבה יותר גבוה מאשר בתחומים אחרים, ובהחלט דבר חיובי. מעבר לזה, המאמרים הם די שונים, אבל אני חושב שיש פה מגוון מאוד מעניין. יש לנו מאמרים שמתרחשים בסביבות שונות, מול מחשב, בסביבת רכב, בכלל באינטראקציה מול מוצרים. ויש לנו גם מגוון של אינטראקציות ויזואליות, אודיטוריות, ואני חושב שמהמגוון הזה של המאמרים במושב הזה אפשר, אני חושב, יהיה ביחד ללמוד משהו. אז אני שמח להזמין את רקפת אקרמן, לדבר על נושא שככה, אני חושב שדי מעניין, וכמעט כל מי שהתעסק בתכנון ממשק, אולי אחד האקסיומות ככה די ידועות, אבל כנראה לא מוכחות, שאנשים לא אוהבים לקרוא ממסך, אנשים לא קוראים בווב למשל, באופן עקרוני, ובואו נראה באמת מה למדנו פה. אני הולכת לדבר על התגברות, על נחיתות של למידת טקסטים המוצגים על מסך המחשב, אני הולכת להציג מחקר שנעשה בשיתוף עם תרצה, לוטרמן, תרים את היד, שיראו אותך. אוקיי. אז הנושא הוא למידת טקסטים המוצגים על מסך המחשב. אין שמץ של ספק שבמהלך היום וכבר עלו ויעלו שיטות יותר מרגשות להציג אינפורמציה למשתמשים. ובכל זאת, טקסטים נמצאים שם, ואין ברירה אלא להתמודד עם הסיטואציה שאנשים גם לומדים טקסטים על מסך המחשב. למידה של טקסטים נמצאת בהרבה מאוד היבטים של החיים שלנו. במערכת החינוך כיום הוחלט במדינת ישראל להעביר את כל ספרי הלימוד לפורמט דיגיטלי. לימוד של תוכן ומשימות הבנת הנקרא ניתנות גם בבית ספר וגם באקדמיה, כמובן. מאמרים מדעיים, כולנו מורידים מאיפשהו באינטרנט את המאמרים, ואז השאלה מה אנחנו עושים איתם, שכרגע אני משאירה 3 נקודות לגבי זה. קורסים מקוונים במקומות עבודה, כמובן שזה מאוד נוח לתת בארגון גלובלי להעביר קורסים בצורה אחידה בכל מקום בגלובוס, וחלק גדול מהחומר בו עבר בעזרת טקסטים. מבחני מיון כגון ג'ימט וטופל עברו באופן מוחלט לפורמט דיגיטלי, והם כוללים משימות של הבנת הנקרא שיכולות להיות קריטיות לאנשים לעתידם, אם הם מצליחים או לא מצליחים במשימות האלה, וחשוב להבין מה הגורמים שמשפיעים על זה. מבחינת מחקר, המחקרים כיום נעשים ברובם עם מחשב, אבל הם מתבססים על הספרות הרקע שנצברה בקריאה מנייר הרבה פעמים. למשל, תהליכי למידה נחקרים באמצעות הצגת טקסטים ממוחשבים, כי זה יותר נוח למדוד את התהליך, לבקר עליו בצורה מסודרת ומאוד מעוקצעת, בלי שום הבדלים. וגם חקר של שיפור שיטות למידה, כל מיני אסטרטגיות למידה, אנחנו רואים יותר ויותר כלים ממוחשבים לעזור לתהליך הקריאה. נראה כאילו הנחת היסוד במחקרים האלה היא שמיומנות הלמידה, שהיא נשארת אותו דבר, אני באה עם כישורי הלמידה שלי, נפגשת עם טקסט, ועכשיו אני לומדת אותו, מה זה חשוב אם הוא מוצג על מסך או על נייר. אבל מצד שני, אנחנו מכירים היטב, אני רואה נהונים כאן בקהל, אנשים נוטים להדפיס טקסטים לצורך למידה מעמיקה. כשאני עושה ריוויו למאמר, אני מדפיסה אותו דבר ראשון, בתור האקט הראשון, בשביל להתחיל ללמוד אותו ברצינות, להתייחס אליו ברצינות. גם הלומדים וגם החוקרים בהרבה מאוד מאמרים נוטים לייחס את העדפה של אנשים להדפיס טקסטים לצורך הלמידה מעמיקה לגורמים טכנולוגיים למיניהם. סנבור, זווית המסך, זווית הישיבה, העת שאני מחזיקה ביד או המרקר, ההתמצאות בתוך הטקסט, הצילום של העמוד, הדפדוף בין העמודים וכן הלאה וכן הלאה.
מסתבר שממש מעט מחקרים עסקו בתהליך הקוגנטיבי עצמו של הלמידה ושאלו האם יש הבדל. שאלת כפירה אולי, כאמור אמרנו, אני באה עם הכישורים שלי פוגשת טקסט, אבל יכול להיות שהתהליך הקוגנטיבי עצמו שונה בלמידה ממסך ומנייר, יש ממש מיתי מעט של מחקרים כאלה, וקו המחקר שלנו הוא חלק מאותם בודדים. תחום המחקר שלי נקרא מטה-קוגניציה. כדי להבין על מה מדובר במטה-קוגניציה, בואו נדמיין את אותו תלמיד שרוצה ללמוד חומר ומלקט מידע ממקורות מידע מגוונים ורוצה ליצור לעצמו גוף ידע. מה זה גוף ידע? הוא רוצה משהו, גוף ידע מאוד מאוד מסודר בזיכרון, שיהיה זמין לו לפעולות שהוא ירצה לעשות באמצעות גוף הידע הזה בהמשך. הרעיון במטה-קוגניציה, הנחת היסוד, נקודת המוצא, היא שאנחנו לא באמת יודעים מה אנחנו יודעים, אלא כפי שאלכס הזכיר קודם, יש לנו אינטואיציות. והאינטואיציות האלה הם השיפוט המטה-קוגנטיבי, שבעצם כשאני גומרת לקרוא פסקה, אני שואלת את עצמי, האם אני יודעת את החומר מספיק טוב? והעניין הוא שהחשיבות והמרכזיות של הניטור הזה היא קריטית, כיוון שעל בסיס אותה תחושה סובייקטיבית, אני מחליטה האם לחזור על הפסקה שקראתי, האם ליישם אסטרטגיית למידה, האם לסיים את הלמידה כי מיציתי אותה ואני יכולה לעבור הלאה. השיפוט הזה מסתבר, הוא לא קשור בקשר חזק לידע שלנו. הוא מבוסס על יוריסטיקות שהן כאן ועכשיו זמינות לי, ולאו דווקא ידע שיהיה קיים בזמן הבחינה או בזמן שאני ארצה להשתמש בידע שרכשתי. לכן דיוק השיפוט הזה הוא קריטי בשביל שנוכל ללמוד בצורה יעילה. מבחינתי, כשאני מסתכלת על העולם בעיניים מטה-קוגנטיביות, בכל הזמן, מבחינתי ההחלטה להדפיס מאמר היא שליטה מטה-קוגנטיבית. כלומר, כשאני קוראת את המאמר על המסך, אני מרגישה שאני לא מתקדמת בקצב שיכולתי להתקדם בזמן שאני מקצה. ולכן אני נוקטת בפעולה שהיא שליטה מטה-קוגנטיבית, אני מדפיסה ועוברת למקום שאני מרגישה בו שהידע שלי מתקדם בצורה יותר יעילה. תחום המחקר שעליו אני אדבר היום זה קו מחקר שדן במטה-קוגניציה בלמידת טקסטים המוצגים על מסך המחשב. שני מחקרים מתוכו כבר פורסמו והיום אני אספר על מחקר שלישי. אעבור בקצרה קודם על שני המחקרים הקודמים. המחקר הראשון מ-2011 נערך בקרב סטודנטים שרובם העדיפו ללמוד טקסטים מנייר. נתנו לסטודנטים לקרוא טקסט, שאלנו אותם, מה אחוז ההצלחה שאתה צופה לעצמך במבחן, שהתקיים מיד לאחר השיפוט הזה, ואז הם נבחנו על ידי מבחן אמריקאי עם 10 שאלות, חלקן על פרטים וחלקן על הבנה ברמה יותר גבוהה. ואז השווינו את השיפוט שלהם, את הביצוע שלהם, וגם מדדנו כמה זמן הם אכן נקצו ללמידה בכל אחת מהמדיות. אז דבר ראשון, אנחנו רואים שהשיפוט בתום הלמידה בקבוצה, שהקצה הייתה אקראית ללמידה מנייר וללמידה ממסך, אנחנו רואים שהשיפוט מאוד דומה. בתום הלמידה, כולם חשבו שהם פחות או יותר יודעים אותו דבר. עכשיו שאלנו את עצמנו, מה זה אומר? הסתכלנו על מודל שנקרא מודל צמצום הפער, שדן בקשר בין השיפוט להקצאת הזמן. על פי המודל הזה, אנשים שמים לעצמם רמת מטרה שאליה הם רוצים לשאוף, ואז הם מתחילים ללמוד. הם מתחילים ללמוד ולומדים עד שהם יודעים את החומר מספיק טוב לדעתם. מה זה מספיק טוב? השיפוט הגיע לרמת המטרה שאליה הם כיוונו. ואנחנו רואים שרמת המטרה נראית דומה על מסך ועל נייר. אז עכשיו נשאלת השאלה כמה זמן הם יקצו. האם זה אותו זמן בשתי המדיות או זמן שונה? על נייר יקצו כ-10 דקות ללמידת כל טקסט, זה הטקסטים של באורך של 2-4 עמודים בערך, ובמסך הם יקצו רק 9 דקות, וזה קצר יותר. עכשיו אם אנחנו מסתכלים על המודל, כאן, נשאלת השאלה, אחרי כמה, הם הגיעו לקו המטרה אחרי זמן שונה. אז עכשיו אנחנו שואלים, האם הלמידה הייתה יעילה יותר במסך, כך שהם הגיעו לאותה רמת ידע באמת, כעבור זמן קצר יותר, או אולי אפילו יותר במסך, או שהביצוע היה פחות בהתאמה לזמן שהוקצה. והתוצאה היא שהביצוע היה פחות בהתאמה לזמן שהוקצה ממש. זאת אומרת, יש פה יעילות, ידע לדקה, נקודות שצברת לדקת למידה, אותו דבר. כלומר, אנחנו רואים שקו הלמידה
הוא אותו דבר, אין הבדל בתהליך הקוגנטיבי של שינוי הידע מהדף אל הזיכרון של הנבדקים. ההבדל הוא בהחלטה מתי להפסיק. אנחנו רואים שנבדקי המסך הפסיקו מוקדם מדי, ואז הם לקו בביטחון יתר. כלומר, הבעיה היא בכלל לא בשינוע של הידע אל תוך הזיכרון, כמו שאנחנו כולנו חושבים, אלא בתחושות שלנו ובניהול של הידע. כלומר, אנחנו חושבים שהגענו יותר מהר ממה שהגענו בפועל. יכולנו, לו היינו משקיעים עוד זמן, להגיע לאותה רמת ביצוע במסך ובנייר. כלומר, ביטחון יתר מוביל ללמידת חסר. אז אנחנו רואים בקרב סטודנטים שמרביתם כאמור מעדיפים ללמוד טקסטים מנייר, ביטחון יתר, זמן לימוד קצר במסך לעומת נייר וביצוע נמוך במבחן. במחקר השני מ-2012 הוא נערך בטכניון בקרב סטודנטים להנדסה, שאפשר לדון אם רק או עדיין 60% מהם מעדיפים ללמוד מנייר. השאלה הייתה, אם אתה מקבל מאמר באימייל או מוצא אותו באינטרנט, האם תדפיס? זאת הייתה השאלה. 60% אמרו שהם היו מדפיסים. 40% אמרו שהם לא היו מדפיסים. וחזרנו על המחקר הקודם. כאן לא נמצאו הבדלים בין המדיות כאשר נתנו להם לנהל את הזמן באותו אופן כמו במחקר הקודם. אבל ההבדלים נחשפו כאשר הלחצנו אותם טיפה לבזמן. הם גם כן נקצו בערך 9.5 או 9.8 דקות ללמידת כל טקסט. נתנו להם 7 דקות עכשיו. בשבע דקות אנחנו רואים בדיוק את אותו דפוס שראינו במחקר הקודם, גם בקרב הסטודנטים האלה להנדסה, שבוודאי לא נרתעים מהלמידה ממסך, ו-40 מהם, 40% מהם היו נשארים עם הלמידה ממסך. אנחנו רואים שיפוט דומה בשתי המדיות, אי הכרה בזה שהביצוע נמוך במסך, וביטחון היתר הזה מאוד עקבי. שאלות המחקר הנוכחי היו כדלקמן. שאלי, ראשון, האם ניתן לשפר את הביצועים בקריאה ממסך? שנית, האם ניתן למתן את ביטחון היתר בקריאה ממסך? ושלישית, האם יש חשיבות להעדפה של הלומד בין המדיות? בחנו שתי שיטות. בשיטה הראשונה פשוט בדקנו התנסות עם המשימה. ככל שאנשים מתנסים, אמור להיות להם משוב פנימי, בלי משוב חיצוני, משוב פנימי על ההתנסות. אז סטודנטים להנדסת תעשייה, שגם כאן 60% היו מדפיסים, למדו 6 טקסטים בזה אחר זה, למידה, שיפוט ומבחן כפול 6 טקסטים שונים. השאלה הראשונה היא אם ניתן לשפר את הביצועים על ידי ההתנסות. אם אנחנו מסתכלים רק על שני הטקסטים הראשונים, אנחנו רואים דפוס דומה למחקר הקודם, שיפוט גבוה, כאן אנחנו רואים ביטחון יתר בשתי המדיות, אבל ביטחון היתר גדול יותר במסך, הביצוע נמוך יותר. אם אנחנו מסתכלים על שני הטקסטים האחרונים, מספר 5 ו-6, אנחנו רואים שיפור, שיפור בלמידה ממסך, כלומר הביצוע השתפר, השיפוט לא השתנה, הם לא שמו לב שהם השתפרו, אבל הם השתפרו. זאת אומרת, אנחנו רואים כאן את החוסר היכולת להבחין ברמת הידע, השיפוט נשאר אותו דבר, אבל הביצוע השתפר. כלומר, ניתן לשפר את הביצועים על ידי חזרה והתנסות עם המשימה. האם ניתן למתן את ביטחון היתר? אנחנו רואים שביטחון היתר קטן, כיוון שהם לא שינו את השיפוט והביצוע השתפר, אז נהיה שיפוט קצת יותר בהלימה. מה שאנחנו רואים כאן בונוס נוסף זה שיתמתן גם ביטחון היתר בנייר, אבל בדרך שונה. כאן השיפוט נעשה צנוע יותר, אבל הביצוע לא השתנה. לגבי העדפת המדיה, עכשיו אני מסתכלת רק על הנבדקים שלמדו ממסך, אלה שהעדיפו ללמוד ממסך, זאת אומרת בחרו ללמוד, בסוף הניסויים אמרו שהם היו קוראים את הטקסט ישר ממסך, ועכשיו אני מסתכלת על 3 זוגות של טקסטים, זוג ראשון, זוג שני וזוג שלישי. מה שאנחנו רואים זה שהשיפוט לא משתנה לאורך ההתנסות, בעוד הביצוע הולך ועולה אצל אלה שמעדיפים ללמוד ממסך. לעומתם, אלה שהיו מדפיסים את הטקסט לא ניתן להם, אנחנו רואים אצלם שיפוט שטוח, לא משתנה, והביצוע עולה ואחר כך יורד שוב, ואנחנו נשארים עם ביטחון היתר הגדול מלמידה ממסך. כלומר, המדיה המועדפת לקריאה משפיעה על השיפור, כך שרק מעדיפי המסך משתפרים. בניסוי השני, בדקנו דרך אחרת, דרך של עיבוד מעמיק של תוכן הטקסט.
ידוע שלמידת טקסטים ממסך מאופיינת בקריאה שטחית ומדלגת, אנשים מאתרים כמה נקודות, מקפצצים בין חלקים בטקסט ולא קוראים בצורה מסודרת. לעומת זאת, במחקרים בתחום המטה-קוגניציה, כשמדדו מדד אחר, לא את הפער בין שיפוט לביצוע כמו שאני מודדת כאן, אלא את ההבחנה בין טקסטים שונים, את איזה אני יודעת יותר טוב. מצאו שעיבוד מעמיק עוזר בהבחנה איזה טקסט אני יודעת יותר טוב. אז אנחנו שאלנו את השיטה הזאת לבחינה של השיפור בביטחון היתר, ועשינו ניסוי חוזר, ניסוי נוסף, 60 סטודנטים, התהליך היה אותו דבר, קריאת טקסט, אבל עכשיו נתנו להם להשהות, נתנו השהיה, משימה אחרת בינתיים, אז הם התבקשו לכתוב מילות מפתח שמתמצתות את עיקרי הטקסט, אז הם שפטו את הידע שלהם ונבחנו. בדרך הזאת התבטל ההבדל בין מסך ונייר, והתבטל ההבדל בביטחון היתר. לסיכום, למידה ממסך נחותה יחסית לנייר בביצוע ובדיוק שיפוט הלמידה, וזה ממצא עקבי מעבר לשלושת המחקרים. ניתן לשפר ביצוע ודיוק בשיפוט בלמידה ממסך על ידי התנסות במשימה ועל ידי עיבוד מעמיק של החומר. העדפות הלומדים משקפות נכון את היכולת להשתפר, וזה קשור להבדלים הבין אישיים שדובר כאן קודם, שכדאי להתחיל לקחת את זה בחשבון. מהימנות העדפות כאן עקבית עם מה שמצאנו במחקרים קודמים. ומעבר לממצאים הספציפיים של המחקר הזה, אני מציעה להסתכל גם קצת יותר רחב, אנחנו רואים כאן שביצוע המשימות קוגנטיביות מושפע מההקשר, לאו דווקא מאני בא עם כישורי הלמידה שלי לחומר הספציפי, יש פה גם משהו נוסף של ההקשר. אנחנו רואים את השיפוט המטה-קוגנטיבי, שחשיבות שלו היא מרכזית, כיוון שאנחנו רואים שהוא יכול להיות הגורם הקריטי בהצלחה של ויסות יעיל של מאמצים קוגנטיביים, ולכן אני מדברת עכשיו הרבה מעבר ללימוד טקסטים. מוצר טוב זה לא מוצר שיוצר אשליה שקל להשתמש בו, אלא שיוצר תחושה מהימנה של האתגרים שהוא מציב בפני המשתמשים. ונקודה אחרונה, ראוי שמקבלי החלטות ומפתחי יישומי מחשב ייקחו בחשבון גם הבדלים בין אישיים כמו בעדפות. תחשבו מה קורה בג'ימאט. ג'ימאט עבר להעברה ממוחשבת, יש שם משימות של הבנת הנקרא, אם מישהו שהיה מעדיף לעשות את המבחן על נייר עושה אותו עכשיו על מחשב, ובגלל זה המקום היחסי שלו בציונים נפגע, יש פה בעיה מהותית. תודה רבה. הנושא שלי מדבר על פרדוקס הפשטות, שאני אציג אותו במהלך ההרצאה, ואני חושבת שהפתרון לפרדוקס הזה הוא שאנחנו צריכים, אני שמעתי אתכם היום הרבה מדברים על משתמשים, אני חושבת שאנחנו צריכים להתחיל להפריד את הדיון שלנו ולדבר על משתמשים וצרכנים. אז כאשר אנחנו רוצים להתחיל לעצב מנשק, יש כאן, פגשתי פה מעצבים היום, אז אני יודעת שזה בעיה שמטרידה את כולם, אנחנו בעצם פונים לספרות ושם מספרים לנו שלהקפיד מאוד ש הכל יהיה מאוד פשוט. ואם אני אצטט את נילסן, שנחשב אחד המעצבים הגדולים בתחום, אז הוא אומר, ב-Designing Web Usability, הוא אומר, Site Design must be aimed at simplicity above all else. זאת אומרת, הוא ממליץ לכם, מה שזה לא יהיה, לכו על פשוט. גם לאונרדו דה וינצ'י, שאפשר קצת להקשיב למה שהוא אמר, אמר שפשטות פירושה תחכום. ואנחנו כולנו מכירים את הקיצור הזה, KISS, Keep it simple, stupid. זאת אומרת שזה יהיה פשוט עד כדי טיפשי. והרבה מעצבים שהלכו בכיוון הזה, עשו דברים מאוד מוצלחים, שהוכיחו את עצמם, אז אנחנו רואים פה את המוצרים של אפל, וגם את הלוגו של אפל, שהוא ממש אולטרה פשטני. גוגל גם כן הלכו על מנשק מאוד פשוט, כמה שפחות פקדים. הרבה שטח לבן, צבעי יסוד. ואז מגיע נורמן והורס את החגיגה. ונורמן בסדרת מאמרים שהוא מדבר על פשטות אומר ככה, אומר במאמר אחד שהוא קורא לו simplicity is highly overrated, הוא אומר make it simple and people won't buy. זאת אומרת features win over simplicity. אם תעשו את זה יותר מדי פשוט יכול להיות שתשלמו על זה איזשהו מחיר בשוק.
ואני לקחתי דוגמה שאני מצטערת להגיד שהיא כבר קצת ארכאית, אבל במשך כמה שנים טובות זה עבד לא רע בכלל והיו הרבה ציפיות לדבר הזה. ואם אתם רוצים להגיד אוקיי, אז זה היה העבר ופשטות זה העתיד, אני מזמינה אתכם היום להיכנס לחנויות של מכשירי חשמל ולהסתכל קצת על מכשירי החשמל ולראות האם הם באמת הלכו לכיוון של אפל, לכיוון של כפתור אחד. יש כמה הפתעות שם. ועכשיו אני רוצה קצת להסביר מה זה פרדוקס הפשטות. אנחנו גזרנו את המונח הזה מ-Paradox of Choice של שוורץ. שוורץ אומר בעצם שככל שלאדם יש יותר אלטרנטיבות לבחירה, כך גדול יותר הסיכוי שהוא יהיה פחות מרוצה. כי כאן נכנס עניין של חרטה, ואם יכולתי לבחור והכל היה תלוי בי ובסוף אני לא קיבלתי מה שרציתי, אז אני גם אשם. מתוך זה אנחנו גוזרים את פרדוקס הפשטות, ואנחנו אומרים ככה, זה נכון שבעצם פשטות תורמת לשימושיות, הרבה יותר נוח לי להשתמש במוצרים פשוטים. אז למה אנשים מעדיפים הרבה פעמים, בהרבה מקרים, מוצרים מורכבים? היינו מצפים שאם פשטות כל כך טובה, אז תמיד נלך על הפשוט. ואז החלטנו לבדוק את השאלה הזאת, ובנינו מודל שנגזר ממודל ממאמר שפורסם ב-2004 של רפאלי וילנאי ויאבץ, והם אומרות ככה, כאשר אתם מנתחים יחס לאיזשהו ארטיפקט, תתייחסו תמיד לאינסטרומנטליות, אסתטיקה, סימבוליות. אינסטרומנטליות היה משהו קצת רחב בשבילנו, כי בכל זאת אנחנו מתייחסים גם לשימוש וגם לאיזה פונקציות מאפשר לי המוצר, ופירקנו את אינסטרומנטליות לשימושיות, פונקציונליות, נשארנו עם אסתטיקה ועם סימבוליות. אני רוצה ככה להגיד משפט על כל מונח כזה, שימושיות מאפשרת קלות ונוחות שימוש. פונקציונליות זה כמות הפיצ'רים שהמוצר נותן לי. אסתטיקה זה כמה המוצר נראה יפה בעיניי. סימבוליות זה מוצג קצת טריקי. סימבוליות אומר איזה אסוציאציות מעורר המוצר הזה את לי, איזה משמעות נוספת מעבר למה שאני רואה אני מייחס לו. ועכשיו אני רוצה קצת לצלול פנימה למה זה משתמש ומה זה צרכן. משתמש, אנחנו מניחים שהוא רוצה, הוא הגיע למוצר או לדבר כדי להשלים איזושהי משימה, לגמור וללכת. זאת אומרת, המניעים שלו הם מה שאנחנו מכנים utilitarian. ולכן אנחנו מניחים שמה שחשוב למשתמשים זה ששימושיות תהיה טובה. לעומתם, אני מזמינה אתכם להיזכר בפעם האחרונה שעשיתם קניות, צרכנים, יש להם מטרות אחרות לגמרי. הם לא תמיד יודעים למה הם קונים את המוצר, הם לא תמיד רואים את השימוש מול העיניים. המטרות שלהם הן מטרות יותר הדוניות, מה שאנחנו קוראים. אז הם היו רוצים הרבה פיצ'רים כנראה, והם היו רוצים שהמוצר יהיה יפה ויתאים למוצרים אחרים שיש להם. והם היו רוצים שהמוצר הזה יגיד על עצמו משהו טוב, שיעורר אצלהם איזה שהן אסוציאציות חיוביות. ומכאן בדקנו את ההשערות שלנו שאמרו ככה, אנחנו חשבנו, שעיצובים פשוטים באמת יתפסו כיותר שימושיים, אבל עיצובים מורכבים שיערנו שאנשים יחשבו שיש בהם יותר פיצ'רים. השערה נוספת הייתה שאנחנו חושבים, כמו שכבר רמזתי קודם, שמשתמשים יותר חשובה להם שימושיות, לצרכנים יותר חשוב הפונקציונליות, האסתטיקה, הסימבוליות, המשתנים האדונים שדיברנו עליהם. ולכן המסקנה הסופית שלנו הייתה שאנחנו חושבים שמשתמשים יעדיפו דברים שנראים פשוטים וצרכנים יעדיפו דברים שנראים מורכבים. ועם השאלות האלה היינו צריכים לצאת עם איזשהו סט של עיצובים. יש הרבה ספרות שמתעסקת במה זה פשוט, אין הסכמה חד משמעית על כל הפרמטרים, אבל יש פרמטר אחד שחוזר גם בהגדרה המילונית וגם בהגדרה של מעצבים, והפרמטר הזה זה מספר חלקים. פשוט זה אומר שיש לי כמה שפחות חלקים, מורכב זה אומר שיש לי כמה שיותר חלקים, וככה יצאנו לעצב את כלי המחקר שלנו, אלה היו כלי המחקר שלנו. הראינו לשתי קבוצות
של משיבים את שלושת מכונות הכביסה האלה. בעצם אם אתם חדי הבחנה אתם רואים שזו אותה מכונת כביסה, ופשוט שכפלנו לה את מספר הפקדים. אז במקרה הפשוט הצבנו משהו עם פקד אחד, במקרה הבינוני הצבנו משהו עם שלושה פקדים, ובמקרה המורכב הצבנו מכונה עם חמישה פקדים, ואז הצגנו את אותו סט שאלות לשתי הקבוצות. 12 שאלות ששאלו לגבי שימושיות, פונקציונליות, אסתטיקה וסימבוליות, שלוש שאלות לכל פקטור כזה. אחר כך שאלנו אותם, ביקשנו מהם שיתנו ציון העדפה לכל מכונה כזאת. אחר כך, עשינו להם עבודה קצת קשה, אחר כך ביקשנו מהם שידרגו את העדפה שלהם, מהסיבה הפשוטה שכאשר אני נותן ציון העדפה, יכול להיות שאני אתן לשתיים או יותר מהאילוסטרציות את אותו ציון, ואז אני בתור חוקרת לא יודע מה הייתה העדפה שם בדיוק. אז גם ביקשנו שידרגו את זה. ובסוף ביקשנו מהם שיבחרו את הדגם המועדף עליהם. אז שתי קבוצות ראו את אותן אילוסטרציות, ענו על אותן שאלות, כמובן עשינו רנדומיזציה לשאלות, והמניפולציה היחידה הייתה שקבוצה אחת שמעה סיפור של צרכנים, קבוצה אחרת שמעה סיפור של משתמשים. אז לקבוצה של הצרכנים סיפרנו ככה, קיבלתם 3,000 שקלים לקנות מכונת כביסה. נכנסתם לחנות, פגשה אתכם מוכרת, הראתה לכם שלושה דגמים, אמרה שהכל, כל הדגמים האלה עושים פחות או יותר אותו דבר, כל הדגמים עולים אותו דבר, ואז הצגנו את השאלון וביקשנו שידרגו את התכונות וכמובן העדפה ובחירה. לקבוצה השנייה סיפרנו סיפור אחר, סיפרנו להם ככה, מכונת הכביסה שלכם התקלקלה, ליד הבית שלכם נפתח לנדרומט, שזה מקום שבו אפשר לחבס בתשלום, אתם יורדים ללנדרומט, כל הפעלה של מכונת כביסה עולה 10 שקלים, תבחרו בבקשה, זאת אומרת, אתם צריכים לבחור את המכונה שבה תשלשלו את המטבע ותפעילו כדי לכבס את הכביסה, ואז הצגנו שוב את אותן שאלות. אז בסך הכל, אותן שאלות, אותן אילוסטרציות, סיפור שונה, ותראו מה יצא. אז קודם כל אני צריכה רק מטעמים סטטיסטיים להקדים ולומר, כל פקטור נמדד בשלושה היגדים, המיימנויות של הפקטורים האלה לפיכך נמדדו והיו די משביעות רצון. ובואו נראה מה ענו מי שראו את תרחיש הצרכנים. אז אם אתם רואים, מבחינת אסתטיקה וסימבוליות לרמת המורכבות של המכונה, לא הייתה כל כך השפעה על הדירוג שהאסתטיקה והסימבוליות קיבלו. אבל אם אתם רואים, השימושיות והפונקציונליות כאן מתנהגות בצורה הפוכה לגמרי. אז במנשק הפשוט, אני מזכירה לכם, היה שם כפתור אחד, זה מנשק שנראה מאוד שימושי, אבל מאוד לא פונקציונלי. המנשק הבינוני נראה פחות או יותר באותה מידה שימושי ופונקציונלי, אבל המנשק המורכב נראה עם הרבה פונקציות ומאוד לא שימושי. זאת אומרת, אוקיי, זאת אומרת, תכף הזאת אומרת, הנה זאת אומרת. כאן אנחנו רואים את התוצאות שהתקבלו מקבוצת המשתמשים. ואני חושבת שהגרף הזה מדבר בעד עצמו, מה שאנחנו רואים פה זה שדווקא במנשק המורכב, הפשוט, כאשר הסיפור הוא לך ותכבס את הכביסה באמצעות המכונה, אז תראו מה קורה, המנשקים הפשוטים פתאום, יש שם כפתור אחד, זה פתאום נתפס כשימושי ומאוד פונקציונלי, די מדהים אני חושבת. לגבי המנשק המורכב, כאן זה עוד יותר אניגמטי, כי כאן נראה שיש פחות פונקציות, 5 כפתורים אני מזכירה לכם, נראה להם היה שיש פחות פונקציות, וזה היה נראה להם נוח לשימוש. מה קורה כאן? יש הרבה הסברים, אני לא אכנס לזה כי כבר סימנו לי שאין לי זמן. ועכשיו אני רוצה לקחת אתכם למודל הרגרסיה בכל רמת מורכבות ולהראות לכם עוד דבר מעניין. לא די בזה שמשתמשים וצרכנים
מדרגים אחרת את התכונות, זה אותם אילוסטרציות, אני מזכירה, הם מדרגים את זה אחרת רק בגלל הסיפור. אבל גם החשיבות שהם נותנים לכל פרמטר, לכל פקטור כזה, היא שונה. אז אנחנו רואים שבמנשקים פשוטים, צרכנים, מאוד חשוב להם הסימבוליות. למשתמשים, אנחנו לא כל כך יודעים מהתוצאות האלה מה חשוב. במנשקים בינוניים, מאוד חשוב למשתמשים, השימושיות כמו שחשבנו בהשערות שלנו, אבל מה מכתיב את העדפות במנשקים בינוניים של צרכנים? גם, אנחנו לא יודעים. במנשקים מורכבים, אתם רואים שגם שימושיות, גם פונקציונליות וגם סימבוליות, שזה כאילו גם ערכים מדונים וגם שימושיים, חשובים למי? חשובים לצרכנים. אנחנו לא יודעים מה חשוב למשתמשים. וגם יש כאן שאלה, איך יכול להיות שצרכנים פתאום התעוררו וחשבו על שימושיות? אז אנחנו גם לא יודעים, אבל הנה עוד ממצא מעניין שאולי יכול לעזור בהסבר. והממצא הזה מראה לנו את הקורלציות בין שימושיות ופונקציונליות, ואנחנו רואים שמשתמשים מסוגלים לראות את הקשר בין שאם משהו יש בו יותר כפתורים, אז אולי יהיה לי יותר פונקציות, אבל הוא יהיה פחות נוח לשימוש. צרכנים, בזמן הקנייה, ברגע שאני צרכן ואני חושב על איזה כיף יהיה לי מהמוצר הזה, אני לא עושה את התחשיבים האלה, אני לא חושב על הקשר הזה, ויכול להיות שזה הסיבה שכשאני מסתכל על מנשקים מורכבים, אני רוצה גם וגם וגם. העדפה נראית פחות או יותר אותו דבר אצל משתמשים ואצל צרכנים, שזה גם די מפתיע, כי הראינו שהם תופסים את המנשקים אחרת, שהם מעריכים את החשיבות של כל מרכיב שונה, בעדפה הם פחות או יותר מדרגים אותו דבר, והממצא המעניין דווקא נמצא כאן, בבחירה. אז בבחירה אנחנו רואים שבאמת הרוב, גם רוב הצרכנים, גם רוב המשתמשים, הלכו על האמצע, על המדיום, על השלושה כפתורים, הלכו על בטוח. אבל ההשערות שלנו מתאמתות שאנחנו מסתכלים על second best choice. ה-second best choice של הצרכנים זה היה המנשק המורכב. ה-second best choice של המשתמשים היה המנשק הפשוט, ואני חושבת שאנחנו איכשהו בכיוון, לא נשאר לי זמן, ואני רק אגיד תודה רבה, ומה שאני רוצה שתיקחו מההרצאה הזאת, זה לא ממש למה זה קורה ואיך זה קורה, כי על זה אנחנו עוד חוקרים ובודקים, כי זה ממצאים מאוד מפתיעים, אבל שכן תתייחסו לזה שאתם צריכים לנתח את הקהל שלכם, האם הוא משלם עבור השירותים, האם הוא מקבל אותם חינמים, כי זה משפיע גם על התפיסה של מה שהוא רואה, וגם על החשיבות שהוא מייחס לכל מרכיב. תודה רבה. הפרויקט שבו עסקנו וכחלק ממנו נעשה המחקר הזה, זה פרויקט שבעצם עסק בפיתוח של מערכות אימון וירטואליות לכישורים מורכבים, כמו כישורים של רופא מנתח, כמו כישורים של ספורט למיניהם, ובאופן ספציפי אנחנו עסקנו בנושא של אימון טכנאים לעשות עבודות תחזוקה. אז אנחנו מדברים על עבודה של טכנאים בתוך מפעל, ובעצם איך אנחנו מפתחים מערכות בווירטואל ריאליטי ובאוגמנטד ריאליטי שיעזרו להם במשימה הזאת. Remove the clamp from the actuator stem. Use pliers to disconnect the wires from the motor and electronic board. Cut through the wire holding clip. With the aid of a screwdriver to act as a lever, remove the board from the support plate. Unscrew the fixing screws and remove the support plate from the structure. Remove the screws holding the electronic board wires to the support plate. The board can now be substituted. Unscrew the bolts which hold the motor to the structure. The motor and belt can now be removed. To dismantle the belt roller, remove the nut which holds it in place. אוקיי, אז זאת הדגמה קצרה ממה שטכנאי בעבודה כזאת נדרש לעשות. בעצם הקושי הגדול של הטכנאים המנוסים זה לזכור סט מאוד מאוד ארוך של פרוצדורות ולעשות אותם בצורה הנכונה עם הכלים המתאימים ולפי הסדר כשהם נתקלים תוך כדי העבודה שלהם בעצם במכונות שונות. מערכות האימון שפיתחנו במסגרת הפרויקט היו שתיים, הייתה מערכת ש...
הייתה בווירטואל ריאליטי שבה הטכנאי התאמן במערכת וירטואלית שאפשרה לו גם את התחושה האפטית, את התחושה של המגע עם הדברים, והמערכת השנייה הזאת הייתה מערכת אוגמנטד ריאליטי, שתוך כדי העבודה עם המכשיר האמיתי, עם המנוע האמיתי, בעצם הייתה לו הדרכה ממוחשבת שהציגה לו את הדברים על גבי המנוע האמיתי. והשאלה הגדולה שלנו, שהיו הרבה שאלות, אבל השאלה שבה עסקנו במחקר הזה, זה היה הנושא של visual guidance. שאלת, מה קראנו לזה? שאלת העיגול הצהוב. כמו שאתם יכולים לראות כאן במערכת augmented reality, ברגע שאנחנו מסבירים לטכנאי מה לעשות, אנחנו יכולים לתת לו איזשהו הסבר מילולי, בין אם זה הסבר כתוב, בין אם זה הסבר שהוא שומע אותו, בין אם זה איזשהו וידאו, ואנחנו יכולים גם להשתמש באיזשהו עזר ויזואלי מאוד מיידי, כמו למשל לסמן עיגול צהוב סביב החלק המסוים שאותו הוא צריך לפרק באותו רגע. ובאופן אינטואיטיבי, כמו שהזכירה אלינור, יש דברים שנראים לנו באופן אינטואיטיבי שהם מאוד יכולים לעזור. זה נראה שמאוד יכול לעזור, אם כבר יש לי מערכת כזאת שיכולה לסמן על גבי המנוע האמיתי מה צריך לעשות, אז בואו נסמן את זה, בואו נראה לו בדיוק מה הוא צריך לעשות. עכשיו, שאנחנו התחלנו לעסוק בזה, באמת אנחנו הגענו מכל מיני תיאוריות שאומרות שעזרים ויזואליים הם יכולים לעזור, כי אנחנו מדברים על הרחבה של ערוצי הקליטה של המשתמש. הוא לא רק שומע דברים ולא רק קורא דברים, אלא גם יש לו איזשהו עזר ויזואלי, ויש הרבה מחקרים שמראים שהשימוש באמת במולטי מודל מאוד מאוד יכול לעזור ללמידה. אז זה גם מחקרים כאלה על שילוב של אנימציות עם טקסט, שילוב של סרטים עם טקסט, וגם מחקרים מהתחום של עבודה אונליין, מדריך ומודרך, למשל בעבודה של תיקון זוג אופניים, אם מדריך היה יכול להראות למודרך מה לעשות ולסמן לו דברים תוך כדי, בין אם זה ממש במחוות, הנה כך זה, שים את זה פה, ובין אם זה על גבי איזשהו מסך וירטואלי, זה מאוד מאוד עזר בזמן האימון. והשאלה הגדולה זה היה, האם הדברים האלה שעוזרים בזמן האימון, גם עוזרים אחר כך למתאמן שהוא בא לעשות את המשימה, ואין לו לצערו את המדריך לידו, או אין לו את התוכנה של הווירטואלית שעוזרת לו לעשות את הדברים. אז למה זה יכול לפגוע? הרעיון הוא שהשימוש בעזרים ויזואליים מוליך אותך לא כמתאמן, לא לחקור את הסביבה שלך. זאת אומרת, לקבל את ההנחיות, להתייחס לדברים הספציפיים שעושה המדריך ולא לחשוב מעבר לזה ולא לנסות לבדוק בעצמך את האפשרות, ואז בעצם אתה לומד פחות. עומק העיבוד שלך נעשה יותר מצומצם. המשימה שאותה לקחנו בניסוי הזה, אחר כך הייתה המשימה שבה השתמשנו במנוע, אני לא אזכיר אותה היום, הייתה משימה של פאזל תלת ממדי. פאזל תלת ממדי, כמו שאתם יכולים לראות בתמונה של לפני, והמשימה היא להרכיב ממנו את האות פאי באיזושהי צורה. אולי זה נראה לכם קל, אבל זאת משימה די קשה, זה יכול לקחת כמה דקות טובות למי שיש לו איזושהי ראייה מימדית, ומי שלא זה אפילו יכול לא להצליח בכלל, כמו שתכף נראה. ואנחנו בעצם מימנו את המשימה הזאת על ידי שתי גרסאות. גרסה אחת זאת הייתה הגרסה הממוחשבת של המשחק, הפאזל התלת ממדי במחשב, כאשר המדריך עזר למודרך ואימן אותו, והמשימה של המודרך הייתה בסופו של דבר לבצע את המשימה לבד. הגרסה השנייה הייתה הגרסה של augmented reality, שבה היה למודרך את האבנים האמיתיות, את החלקים האמיתיים, והוא היה צריך להרכיב את הצורה האמיתית. מבחינת דרכי אימון, היו לנו שתי דרכי אימון בכל אחד מהניסויים, ניסוי אחד וניסוי שתיים. בניסוי אחד שבו השתמשנו בתוכנת המחשב, דרך אימון אחת הייתה שהמדריך מדבר עם המודרך, הוא רואה מה הוא עושה, הוא יכול להסביר לו, אבל לתת לו רק הסבר קולי, הסבר ורבלי. דרך שנייה הייתה שלמדריך בעצם יש איזשהו סמן, ועם הסמן שלו הוא יכול לסמן לו דברים, הוא יכול להראות לו איפה לשים את החלקים, לסמן לו את הצורה הסופית שמתקבלת וכו' וכו'. שתי דרכי האימון האלה אומצו גם בניסוי השני, במערכת של augmented reality, שבה בעצם המאמן היה יכול לראות מה שרואה המתאמן, הייתה מצלמה שמחוברת למתאמן לראש וצילמה את כל מה שהוא עושה, והמאמן היה יכול להסביר לו את הדברים בדרך שנייה על ידי הסבר קולי, והדרך שנייה הייתה על ידי סימון של כל מיני דברים על גבי מסך המחשב, כשהמתאמן היה יכול לראות את הדברים במסך המחשב שלו. אז נתחיל בהסבר הנרחב יותר לגבי ניסוי אחד שנעשה במסך המחשב. היו לנו שלוש קבוצות של נבדקים.
הקבוצה הראשונה זה הקבוצה של אימון קולי, כמו שהסברתי, קבוצה שנייה זה האימון בעזרת הסמן של העכבר, והקבוצה השלישית זה הקבוצה של הקונטרול, שבעצם באו והרכיבו את הפאזל מעצמם בלי שום הדרכה. היה שלב של אימון, אחר כך היה שלב של מבחן, ומה שחשוב לדעת כאן זה שכל מדריך אימן שני נבדקים, אחד בקבוצה של האימון הקולי ואחד בקבוצה של האימון עם העכבר, וגם המדריכים וגם המודרכים ידעו שבסופו של דבר הם יתוגמלו על סמך הביצועים של המתאמן במבחן אחר כך, כשהוא עצמאי. זאת אומרת, כן היה אינטרס גם למדריכים וגם למודרכים לאמן בצורה הטובה ביותר שתוביל להעברת אימון טובה. ונתנו להם זמן בלתי מוגבל בעצם לבצע את האימון שלהם, אבל ההנחיה הייתה לעשות פעם אחת, להסביר פעם אחת את כל השלבים ולא לחזור על זה. בנוסף למדדי ביצוע, בדדנו גם מדד פיזיולוגי שנקרא פאט, אני לא ארחיב עליו בהרצאה הזאת, אבל זהו מדד שמודד בעצם את זרימת הדם בקצות האצבעות, וזה מדד ידוע שמשקף עומס מנטלי. אז אני אעבור לתוצאות. באופן כללי, כמו שהציגו לפניי, אנשים לא כל כך יודעים מה טוב להם, כי חוץ ממדריך אחד, כל המדריכים שהייתה להם הזדמנות השתמשו בסמן של העכבר והסבירו אותו, וגם מבחינת העומס המנטלי, מודרכים הרגישו מאוד מאוד טוב עם האימון הזה, העומס המנטלי שלהם, כשהמדריך היה יכול להשתמש בעכבר, היה יותר נמוך. אני רק אוסיף שבמחקר המשך ראינו שגם העומס המנטלי של מדריכים במקרה הזה יותר נמוך לשניהם, זה נראה כמו הדבר האינטואיטיבי והדבר הנוח להשתמש בו. מבחינת זמני אימון לא היה איזשהו הבדל משמעותי בזמני האימון. אז זה לגבי האימון. עכשיו מה קורה לגבי הביצועים? אז אם אנחנו מסתכלים על המדד של אחוז הצלחה במשימה כשהיא בוצעה לבד, אנחנו רואים שמבין, קודם כל בואו נסתכל על הקונטרול, הקבוצה הצהובה, אנחנו רואים שכשנותנים לבן אדם לעשות את המשימה הזאת לבד, חצי בערך נכשלים, זאת אומרת זאת משימה די קשה ולא פשוטה, וכנראה צריך את ההדרכה בשביל להצליח בה. הדבר המעניין יותר זה השוואה בין הקבוצה של הווקל לקבוצה שהשתמשה בפוינטר, שאנחנו רואים בבירור שהקבוצה שהשתמשה בפוינטר הצליחה פחות מאשר הקבוצה שלא היה לה שימוש בפוינטר, שזה לכאורה פרדוקסלי, כי אנחנו הוספנו עוד, תודה, אנחנו הוספנו עוד איזשהו אלמנט, אז למה שעוד תוספת של האלמנט תפריע, אבל עובדה שהפריע. גם מבחינת זמני הביצוע אנחנו רואים תמונה מאוד דומה, אנחנו רואים שהקבוצה של הפוינטר היו נחותים בהשוואה לקבוצה של ההדרכה הקולית, והלכנו וניסינו לבדוק קצת יותר לעומק למה בדיוק זה קרה, על ידי ניתוח של פרוטוקולי האימון של מה בעצם המאמן והמתאמן עשו, הקלטנו את זה ועשינו לזה אנליזה, ומה שראינו, היו כמה דברים שהפתיעו אותנו. דבר ראשון, ראינו שזה שהיה את הפוינטר לא גרם למדריך לדבר פחות עם המודרך, ולא זאת הסיבה, להפך, הם דיברו יותר, הם הסבירו יותר, בייחוד בהתחלה. אז כנראה זה לא העניין של מספר המילים מה שהפריע, אלא העניין של למה גרמה התוספת הזאת של הסמן. מה שאנחנו יכולים לראות שפקודות שניתנו כאשר היה את הסמן, ככל שמספר הפקודות עלה, פקודות כמו תשים את זה פה, קח את זה לשם, המקום, אתה צריך להעביר את זה מפה לשם, ככל שעלה מספר הפקודות, ככה יידרדר הביצוע של הנבדקים אחר כך. דבר שלא קרה בקבוצה שבה ניתנו פקודות קוליות. למה זה קרה ככה? אנחנו ספרנו את מספר המילים כמו פה ושם, כאן וכל המילים שמראות על זה שבנוסף לזה שהייתה פקודה גם היה איזשהו סימון, שים את זה פה, קח את זה לשם. וראינו שבאמת בקבוצה של הפוינטר היה מן הסתם שימוש יותר גבוה במילים, וזה גרם לזה שבעצם הפקודות היו שונות. כשאני אומרת לבן אדם, קח את הצורה הצהובה, תשים אותה בפינה הימנית העליונה, אז הוא חושב, זה גורם לו להרער, אוקיי, מה זה נקרא הצורה הצהובה, מה זה פינה הימנית העליונה, איך בדיוק אני שמה אותה, וכשאני אומרת לו, קח את הצורה הזאת, שימו אותה שם, אני גורמת לו להיות בעצם רובוט אחרי הפקודות שלי, והוא בעצם אני מונעת ממנו את החקירה החופשית של הבעיה ושל המשימה. בקצרה אני אספר לתוצאות של הניסוי השני, שגם פה היו שתי קבוצות, קבוצה שהתאמנה רק עם הסבר קולי, וקבוצה שהתאמנה יחד עם איזושהי אפשרות של סרטוט של המאמן על גבי מסך המחשב.
גם כאן לכל מאמן היו שני מתאמנים. וגם כאן מבחינת התוצאות אנחנו רואים שברגע שאנחנו אוספנו את האפשרות של המאמנים להשתמש באיזשהו הסבר ויזואלי, זה דרדר את הביצועים של המתאמנים אחר כך. גם מבחינת זמני ביצוע וגם מבחינת אחוזי הצלחה. דבר מעניין שעלה פה בניסוי השני, בניסוי השני הוספנו איזשהו שאלון סובייקטיבי, האם אתה חושב שזה עזר לך, וכן שמנו לב שמאמנים ומתאמנים שמו לב שהיה משהו בעזר הוויזואלי שהפריע לאמן, שבעצם גרם למשהו שהוא שלילי שהם לא צפו אותו קודם. אז לגבי המסקנות, אז יש מחקר ככה מאוד ידוע של שמיט וביורק מ-1992 שהוא מדבר על תופעה דומה שקורית בכל מיני מצבים שונים, שבהם דברים שבזמן האימון נראים קלים ונוחים ועוזרים, אחר כך מובילים להידרדרות בביצועים אחר כך, בביצוע המשימה ללא האימון. אז אנחנו באים להציג לכם היום פרויקט שהוא משותף למעבדה בחדשנות במדיה, מהמרכז הבינתחומי. ממנה מגיעים דוקטור גיא הופמן, דוקטור אורן צוקרמן, שלומי ואני, ביחד עם חברת GM, שממנה מגיעים עומר צמחוני ותום סדר. אז באמת אנחנו נתחיל מבעיה שכמו שכבר הוצגה, הבעיה שמוכרת ודאי לרובכם, שנסיעות עם ילדים ברכב עלולות להפוך לחוויה לא נעימה, פשוט כי ילדים משתעממים באיזשהו שלב, ואז מתחילים לקטר ולהתלונן. ובאמת התוצאה של זה שגם ההורים מאבדים סבלנות. מחקר, איזשהו סקר שבוצע באנגליה לאחרונה, מצא שאחוז ניכר מאוד מההורים מעדיפים לנסוע בלי הילדים ברכב, ו... זה היה לי מזכירה אנגלים, כן? אנגלים. ומעל ל-50% אפילו אמרו שהם נוטים לאבד את קור רוחם במהלך נסיעות ארוכות עם הילדים ברכב. אז בעצם נשאלת השאלה, מה אפשר לעשות? איך אפשר להפוך את חוויית הנסיעה המשפחתית עם ילדים לחוויה נעימה יותר? הפתרון האידיאלי הוא כמובן להסיק את הילדים, וכדי להסיק את הילדים יש כל מיני דרכים. השיטה הקלאסית היא להשתמש בכל מיני משחקים מילוליים, באנגלית יש להם 20 questions, לנו פה יש את ארץ עיר וכן לא שחור לבן וכל מיני משחקים מילוליים שכאלה. בשנים האחרונות ניכרת מגמה של מעבר לכל מיני טכנולוגיות דיגיטליות שעומדות לנו לצורך העסקת הילדים, נגני מוזיקה, צפייה בסרטים באמצעות DVD נייד, והכוכבים של השנים האחרונות של הטאבלטים והסמארטפונים שמציעים כל מיני אפליקציות משחק. כל האמצעים האלה מאוד יעילים בלהסיק את הילדים. אבל יש להם חיסרון אחד מרכזי, הם יוצרים ניתוק. קודם כל הם מנתקים את הילד משאר בני המשפחה שיושבים במכונית, ודבר שני, הם מנתקים אותו מהסביבה בחוץ. זה בעיקר נכון אם גם משתמשים באוזניות, ואז בכלל הם רק רואים את המסך, הם לא רואים שום דבר אחר והם לא שומעים שום דבר אחר. אז מה שאנחנו רצינו לעשות זה להציע פתרון אחר, שבעצם עושה כמה דברים. המטרה הראשונה היא כמובן להשיג את הילדים בזמן נסיעה, זה מה שאנחנו רוצים לעשות. אבל אנחנו רוצים גם לחזק את הקשר בין בני המשפחה שנוסעים במכונית, גם לעודד נסיעה שהיא בטוחה ואקולוגית, וגם לנסות לחבר את הילדים אל הסביבה בחוץ, ולא רק אל תוך המסכים של המכשירי בידור שמשתמשים בהם. כדי לפתח כזה פתרון, השתמשנו בגישה שאנחנו במעבדה לחדשנות במדיה משתמשים בה באופן כללי, שזה אומר קודם כל לזהות איזושהי בעיה משמעותית או איזשהו צורך משמעותי שקיים, לאחר מכן לפתח פרוטוטייפ בתהליך איטרטיבי, ובסופו של דבר לבדוק את הפרוטוטייפ הזה באמצעות מחקרי משתמשים. באמת באמצעות התהליך הזה אנחנו פיתחנו משחק בשם מייליז, ששלום יציג לכם עכשיו. אז הפרוטוטייפ שאנחנו פיתחנו במעבדה זה בעצם אפליקציה שרצה על גבי מערכת הפעלה של אנדרואיד. היא מבוססת מקום ומשתמשת בטכנולוגיה של augmented reality. כאשר הנרטיב, הסיפור שמאחורי המייליז האלה, זה שבעצם אותם יצורים וירטואליים נמצאים מסביבנו בכל מקום, והם מאוד אוהבים לנסוע, להצטרף לילדים לנסיעה ברכב, אבל הם לא יכולים מן הסתם לעלות לרכב, אז הם צריכים את הילדים שיעזרו להם לעלות באמצעות האפליקציה לנסיעה.
ויש להם קצת בחילה מנסיעות. אז הילדים צריכים לעזור להם כדי להשאיר אותם בחיים, על מנת שהם לא יקבלו בחילה וירדו בעצם מהנסיעה. המשחק מורכב מכמה חלקים, מכמה שלבים, כאשר השלב הראשון זה השלב של הפלנט, של השתילה, זה השלב המקדים, שבעצם ההורים עושים את השלב הזה, הם יכולים לעשות את זה על ידי שימוש באפליקציה עצמה, באמצעות האפליקציה, ברגע שהם נמצאים במקום מסוים, הם יכולים לשתול את אותו יוצור וירטואלי במקום שבו הם נמצאים, והאופציה השנייה זה להשתמש באינטרפייס על גבי הרשת, שבעצם הם מקבלים מפה של מדינת ישראל, והם יכולים לשתול את אותם יצורים וירטואליים איפה שהם רוצים על גבי המפה. השלב השני, שזה בעצם השלב של ההתחלה של המשחק, כאשר הילד יושב ברכב במושב האחורי וההורה נוהג מקדימה, בעצם הילד פותח את האפליקציה ומנסה לחפש את אותם מייליז. המסך הראשון שעולה לו זה בעצם מסך של רדאר, שמראה כמה מייליז יש בקרבת מקום, מה המרחק שלהם ובאיזה כיוון. ובהקשר למה שהילד ציינה מקודם, המטרה הייתה לתת לילד איזשהו כושר התמצאות במרחב ולהבין קצת עקרונות של ניווט, באיזה מרחק נמצא המייליז ממני, ולהכווין אולי את ההורה לאן הוא צריך לנסוע על מנת לתפוס את אותו, להשיג את אותו מיילי. השלב השני במשחק זה שלב התפיסה, שבעצם ברגע שהרכב מגיע בקרבת מקום לאותו מייליז, אז המסך מתחלף למסך של מצלמה, ובאמצעות טכנולוגיה של augmented reality אפשר לראות את אותם יצורים וירטואליים, ובעצם הילד צריך לחפש את אותם יצורים בסביבה שלו, כאשר גם כאן החיבור למה שהילד דיברה זה שבעצם אנחנו רוצים להוציא את הילדים שמשחקים במשחק מחוץ למסך, אנחנו רוצים שהם יסתכלו מחוץ לחלון הרכב ונסו להסתכל ולחפש את אותם יצורים וירטואליים ולתפוס אותם באותה כוונת שנמצאת במרכז. ברגע שהם תפסו את היצור הווירטואלי, אז השלב הבא זה שלב הקרי, שלב הנסיעה שלו, הוא בעצם מופיע על מרכז המסך, והמטרה של הילד זה להחזיק את המובייל כמה שיותר יציב, על מנת שהיצור הזה לא יאבד מהחיים שלו, ולא יקבל את הבחילה ובעצם ירצה לרדת מהרכב, וכל קפיצה וכל תנועה של המכשיר גורמת לאותו יצור לאבד מהכוח שלו ומהחיים שלו, וגם פה הכוונה הייתה לגרום לילדים להשפיע בצורה חיובית על הנהיגה של ההורים, שתהיה יותר זהירה, פחות קופצנית, יותר אקולוגית, כדי שהוא פחות יאבד מהחיים שלו. השלב האחרון, ברגע שהיצורים מאבדים מהצבע ומהחיים שלהם, הם צריכים לרדת מהרכב, והילד מקבל התראה שהוא עשה עבודה טובה, והוא החזיק את המייליז לכך וכך שניות. במחקר הנוכחי שלנו, אנחנו פנינו לשש משפחות, המחקר ערך במשך שישה שבועות, כל משפחה היו לה בין שניים לשלושה ילדים, כאשר הילדים המרכזיים שהשתמשו באפליקציה היו ילדים בגילאי 10 עד 12, והיו שלושה שלבים למחקר, השלב הראשון זה שלב של רעיון ראשוני, שבו גם הסברנו למשפחות ולילדים על האפליקציה ונתנו להם את המכשירים, בשלב השני נתנו להם להשתמש באפליקציה במשך שישה שבועות, וחזרנו אליהם אחרי אותם שישה שבועות כדי לערוך ראיון מסכם וללמוד על המסקנות והתוצאות, והילד תספר לכם עכשיו. אז בשלב הראשון שאלנו את המשפחות איך נראית חוויית הנסיעה עם הילדים היום, גם החוויה המצויה וגם החוויה הרצויה, ומה שגילינו זה שבאמת המשפחות מתארות שני צדדים של חוויית הנסיעה. בחלק מהמשפחות בהחלט עלו הדברים שדיברנו עליהם בהתחלה, שנסיעות משעממות את הילדים ומתחילים לקטר. דוגמה אחת על משפחה שסיפרו שכל כך ידוע שהילדה מקטרת במהלך הנסיעה, שהם הפכו את זה למשחק שנקרא משחק התלונות, וכל פעם שהיא מתחילה לקטר אז כל יתר בני המשפחה מחזירים לה בכל מיני תלונות מצחיקות כאלה, וזה פשוט הפך למשחק. כן יכולה להיות גם חוויה שהיא חיובית, שבה בני משפחה מחלקים זה עם זה חוויות וסיפורים. יש משפחה שסיפרה לנו שיש להם נגן מוזיקה יהודי ברכב, וכל אחד מבני המשפחה מעלה אליו מוזיקה שהוא אוהב, ואז במהלך הנסיעה הם מחליפים תפקידים מכל פעם הדי-ג'יי, ובעצם כל אחד משתף את המוזיקה שהוא אוהב עם שאר בני המשפחה. זה לגבי המצוי. מבחינת הרצוי,
ההורים ביטאו שתי שאיפות מאוד חזקות לגבי איך הם היו רוצים שנסיעות משפחתיות ייראו. בדבר הראשון, הם רוצים לנצל את הנסיעה המשפחתית כדי לחזק את הקשר בין בני המשפחה. ובנוסף, הם היו רוצים לנצל את המשפחה, את הנסיעה המשפחתית, כדי ללמד ילדים על הסביבה באופן כללי, והתמצאות בסביבה באופן ספציפי. אוקיי. אז הנה לדוגמה איזשהו דו-שיח שהיה בין אם לבת, שהבת אומרת כן, במהלך הנסיעה ההורים כל הזמן אומרים לי, תסתכלי לפה, תסתכלי לשם, יש כאן הר, יש כאן כביש. ואמא אומרת כן, זה נורא מעניין, אבל שום דבר לא נכנס לך לראש, והילדה אומרת, אותי זה לא מעניין. אוקיי, אז זה באמת מה שגילינו לפני שהצגנו להם את מייליז, ואז נתנו להם להשתמש במייליז באופן חופשי במשך 6 שבועות, אחרי 6 שבועות חזרנו, אספנו את המכשירים ובדקנו את דפוסי השימוש באמצעות קובץ לוג שנשאר על כל, על כל מכשיר. דבר ראשון, בדקנו פריסה של מייליז על מפה של ישראל, וכמו שאפשר לראות, ההורים שתלו מאות מייליז מכרמיאל בצפון עד, עד ככה ירושלים. עיקר השתילה, אגב, נעשתה דרך הממשק של הווב, והרבה פחות דרך הממשק של המובייל. בדקנו עוד כמה נתונים, אבל אנחנו קצת נדלג עליהם מפאת קוצר הזמן. בגדול השימוש היה באמת בעיקר בשבתות וחגים מועדים של נסיעות משפחתיות. אחר כך חזרנו שוב למשפחות ושאלנו אותם איך הייתה חוויית הנסיעה עם המייליז, וכאן התגלה הבדל מאוד מעניין בין הורים לילדים. מבחינת הילדים, הם היו מעוניינים רק בדבר אחד, בחוויית המשחק. הם יצאו לנו כל מיני רעיונות איך לשפר את החוויה, להוסיף רמות, להוסיף פרסים, לעשות תחרות. בעצם המוקד של הילדים היה התוצאה. מה הם השיגו ומה הם יכולים לקבל תמורת זה. אחת הילדות סיפרה לנו שמה שהיא עשתה, היא תפסה מייליז עם המכשיר, שמה את המכשיר בבית על השולחן והלכה, כדי שהיא תוכל למחרת לבוא לכיתה ולהגיד, תראו, שגתי 8,000 נקודות, ניצחתי. בניגוד לילדים, ההורים היו הרבה יותר ממוקדים בדרך, והם שוב ביטאו את אותן שתי שאיפות שהם ביטאו ברעיונות הראשונים. חשוב להם לחזק את הקשר עם המשפחה, וחשוב להם לנצל את הנסיעה כדי ללמד ילדים היסטוריה וגיאוגרפיה. עכשיו הם פשוט הציעו לנו דרכים איך אפשר לשפר את מייליז ולאפשר את הפונקציות האלה. אחד האבות למשל הציע שבנוסף לשתילה של מייליז, הורים יוכלו לשתול טקסט, ואז הוא אמר, לדוגמה, אם אנחנו נוסעים לטיול ועוברים בצומת גולני, כשקפוץ מייליז ששתלנו בצומת גולני, הוא ייתן לנו עוד מידע על גולני. בהתאם לממצאי המחקר שלנו, זיהינו 5 אתגרים, אתגרי מפתח שעומדים בפני כל מי שרוצה לפתח משחקים מבוססי מיקום עבור ילדים. האתגר הראשון, כמו שאמרנו, הציפיות השונות האלה של הורים וילדים, שמעצבי משחקים צריכים למצוא דרך לפשר, ליצור איזשהו משחק שהוא גם מהנה וגם חינוכי, כדי לספק את שני הצדדים. האתגר השני מתייחס לסכנה של ניתוק, הניתוק שהתחלתי איתו, שסיפרתי על כל מיני אייפדים וטכנולוגיות קיימות, עדיין צריך להיזהר מאוד ולא לעצב משחק שיגרום להפניית כל הקשב לתוך המסך, וכך נתנתק גם מבני משפחה אחרים וגם מהסביבה. אתגר שלישי נוגע לאינטראקציה הקצרה שמאפיינת נסיעה ברכב. משחקים שמבוססי מיקום בדרך כלל עובדים על הרעיון שאנחנו מצמידים פעולה מסוימת במשחק לאיזשהו מיקום גיאוגרפי, והפעולה הזאת נהיית מתאפשרת ברגע שמגיעים למיקום. אבל כשנוסעים ברכב, אז הרבה פעמים חולפים על פני המיקום הזה בצורה מהירה, כלומר האינטראקציה היא מאוד קצרה, ולפעמים לא מספיקים לבצע איזושהי פעולה, אז התכנון של המשחק צריך להיות מספיק גמיש מראש כדי להתמודד עם מצב כזה. האתגר הרביעי שנתקלנו בו נוגע לקליטת GPS. משחקים מבוססי מיקום בדרך כלל עובדים על טכנולוגיה של GPS, ו-GPS תלוי בהמון גורמים שהם מחוץ לשיטתו של המעצב, למשל איזה מכשיר המשתמש שעובד איתו, תנאי הדרך, אפילו תנאים של מזג האוויר, ובהחלט יכולים להיות ניתוקים של GPS, אז זה משהו שצריך לקחת בחשבון בזמן העיצוב של המשחק, שהפלואו של המשחק עלול להיפגם בעקבות הגעה לאזור עם קליטה נמוכה. האתגר האחרון שמצאנו נוגע לחוויה של בחילה בנסיעה.
זו תופעה די ידועה, והיא בעיקר נפוצה בקרב ילדים בגילי 7 עד 12, אז כשהם מעצבים משחקים לשימוש ברכב, צריך להיזהר שלא להגביר את הנטייה הזו, שגם ככה קיימת. אנחנו חושבים שחמשת האתגרים האלה מאוד מצביעים על האופי הייחודי של החוויה הזו של נסיעה משפחתית, וכל מי שמעצב משחקים או טכנולוגיות שהן מיועדות לסביבה הספציפית הזו, בהחלט צריך למצוא דרכים יצירתיות כדי להתגבר לאתגרים האלה. אנחנו מקווים שהפיתוח של מעלה יעזור לכך. אז תודה רבה.